הציור שלי כובשת את העיר. הוא השתנה. המיועד והעוזרים שלו ייכנסו לעיר. איפה יונתן? שלח אותה לבדוק את השמירה שלנו. פחדן עלוב. שיגיע הרגע, תעצום את העיניים, ותפתח את המת שהכל ירגע. בניגוד למשפחת רועץ, לבן אדם יש כבוד. אתה גדול אליי. אתה לא מבין איזה דברים מדהימים היא אמרה לי. זאת יולי שדיברה איתך. המילים היו שלה. אתה רק העבירה אותנו. אני חושבת שהם יכולים לסגור את המחנה בגלל זה? המדינה מגלה שהארי העביר לבת שלו ב-19 את הבעלות במחנה. הוא יכול ללכת לכלא להרבה מאוד זמן. המחנה שלה. לא, היא שחררה אותו. סמרת ברק? אני אומרת לך, היא שחררה אותו. באמת חשבת שאמרתי את כל מה שאמרתי בגלל שאני מכאנה? ראית את סמרת זמן קודם. דני, אולי פשוט את לא ראית טוב. היחיד שלא רואה פתאום זה אתה. זה שאחרי המחנה אני צריכה לחזור ללימודים. תוכנית שלך עבדה. הנה, נכשלתי במבחן. כל מה שקרה במועדון השבוע מתועד אצלי במחשב. אני מציע שנתחיל לחקור. אני אוכיח לך שדפני לא עשתה את זה. לא, אם אני אוכיח לך שהיא כן. לא לזוז! זאת את. אסור לגעת פה בכלום. מדובר בזירת פשע, כן? אחי, אנחנו לא רוצים שטביעות האצבע שלך יסתובבו פה בכל מקום. כי עם זה, אפילו אני לא יכול לעזור לך. לעזור לי, אוגו, מה אתה עושה? מחפש הוכחה לזה שדפני היא זו שהכשילה את דורי. ותן לי לנחש. לא מצאת. עדיין לא מצאתי. אוגו, דפני לא הכשילה את דורי, ושום משחקי בלשים לא ישנו את זה. משחקים? תגיד לי, כל זה נראה לך כמו משחק? עדי, אני יודע שזה לא נעים לשמוע דברים כאלה על אחותך, אבל בואי נשחק רגע משחק תפקידים ונניח שאת החוקרת ולא אני. מי לדעתך עשה את זה? אין לי מושג, אבל אני, אדון חוקר, בחיים לא אשים מישהו בלי שיש לי הוכחה. ואיך בדיוק תשיגי הוכחה? קודם כל, אני לא אחליט שמישהו אשם מראש. אני אחקור אחד-אחד, עד שהאמת תתגלה. ואת חושבת שמי שעשה את זה פשוט יודע? אם זה היה ככה, אנחנו החוקרים כבר מזמן היינו מחוסרי עבודה. לא, אני לא חושבת שמי שעשה את זה פשוט יודע. אני אמצא דרך להוציא מאנשים את האמת בלי שהם יוכלו לשקר. זאת דרך להוציא מאנשים את האמת בלי שהם יוכלו לשקר. זאת דרך להוציא מאנשים את האמת מבלי שהם יוכלו לשקר. ימית ראשונה, עדי. את גאון. ימית ראשונה. עד מחר. את ואני נדע בדיוק מי הכשיל את דורי. חצות. גליסיה ניצלה. יחי המלך! אף אחד עוד לא ניצל. אשתי היקרה, את הרי ראית את הנבואה של גרזור בציור. יונתן היה אמור להפעיל היום את היעלום. הוא אפילו לא ניסה להיכנס לגליסיה. זה בדיוק מה שמדאיג אותי. שביום הנבואה, במקום יונתן, קיבלנו לכאן 4 ליצנים. משהו פה לא הגיוני. אהובתי היקרה, זה הרעב מדבר מתוכך. מי כמוני יודע מה את עוברת? אני בגלל הלחץ אכלתי היום רק פחמימות וחלבונים. בואי נירגע. אני אזמין 2 פיתות עם שומן כבש. רוצה גם את משהו? סמרת! עוד מעלתה? יונתן בכלל ניסה להיכנס לעיר? אין שום סימן לזה. משהו כאן מסריח. גרזור מעולם לא טעה באף נבואה שלו. קוראים לך עדי דנצינגר. כן. ועכשיו תשקרי, האם את נמצאת כרגע במחנה גליס? לא. מעולה? טוב, אנחנו יכולים להיות בטוחים שהמכונת אמת הזאת מדויקת, נכון? ראית בעצמך. בכל פעם שמישהו משקר, קוראים אצלו בגוף שינויים פיזיולוגיים כמו תזוזות בדופן ועלייה בלחץ דם. ואת הסימנים האלה מכונת האמת שבניתי יודעת לזהות.
בבדיקה אנחנו נדע מי הכשיל את דורי. את עושה רמז? כן. זאת דפני. אוגו, אמרנו שחוקרים את כולם, אז חוקרים את כולם. תן לדפני הזדמנות אמיתית להוכיח לך שזאת לא היא. עדי, אני יכולה לדבר איתך רגע? זה חשוב. אני מצטער, אבל אף אחד לא יכול לדבר איתנו עד סוף החקירה. איזו חקירה? אוגו בנה מכונת אמת כדי לבדוק מי הכשיל את דורי במבחן. אולי תבדקי רגע? אמרתי לך שלא אני עשיתי את זה. אבל אני רואה שאת לא מאמינה לי. לא, זה בודקים את כולם, זה רק כדי להיות בטוחים. את יודעת מה? עזבי. מה? לא עזבי. תגידי את מה שרצית. המכונה כבר תגיד לך כל מה שאת צריכה לשמוע. ועוד איך. ביי, מה? בוקר טוב, אנשים. בוקר טוב. כולכם שמעתם מה קרה עם המבחן של דורי. אז אני ושותפתי לחקירה, עדי, החלטנו לפתור את התעלומה. והיום כולכם תעברו בדיקה במכונת אמת. מכונת אמת? טוב שלא הבאת מכונת זמן. לפני שאנחנו מתחילים, מישהו כאן רוצה להתוודות ולחסוך מעצמו את הבושה? האמת שאני ויולי רוצים להתוודות. אתה בטוח שאתה רוצה לספר? לספר מה? לספר את זה. חבר'ה, אנחנו באמצע חקירות, בשם החופש. בואו נשמור עליו. שקט! אחרי שנסיים פה, אני אפרסם רשימת שמות. כל נחקר ייכנס בתורו למועדון ויעבור סדרת שאלות. בסוף היום אנחנו נדע מי הכשיל את דורי במבחן. איזה שאלות אתה הולך לשאול? שתי השאלות הראשונות הן רק כדי לבדוק את אמינות המכונה. לכן נשאל אתכם שאלות שלא תוכלו לשקר עליהן. איך קוראים לכם? האם אתם נמצאים במחנה גליץ כרגע? אחר כך נעבור לשאלות שקשורות לחקירה. האם בגעת באמון של הקרובים אליך בשבוע האחרון? האם הכשלת או לקחת חלק בהכשלה של דורי אהרוני במבחן הקיץ בפיזיקה? האם בגדת באמון של הקרובים אליך? אני מציעה שתבדוק את התוצאות של גיא הטוב-טוב. לא מבטלת, לא הספיק לך שראינו את סמר זמן קודם? מאיפה אתה יודע שהוא לא חזר לשם כי זו שמשתפת את הפעולה אמרה לו שאנחנו בדיוק באים לבדוק אותו. ברק היה אתמול בגליסיה. הוא אמר שלא היה זכר לסמרס. ברק אמר, גיא אמרה. מה עם מה שאני אומרת? תזכר את חסדני. אני מבקש מכולם להגיע בזמן לחקירה. אני לא אביא חובים. ועד שלא יוכח אחרת, כולם חשודים. אז שיהיה לנו בהצלחה. כמו שחשבתי. אז הנבואה לא השתנתה? עוד מה עלתה? שהיה כאן החליף את הציור שלו בציור הזה. כדי שנחשוב שיונתן אמור להגיע לעיר אתמול. וככה לא נהיה מוכנים לקראתו ברגע האמת. הוא חשב על הכל. אפילו הפעיל את האזעקה כדי לוודא שנבוא לראות את זה. אבל איך הוא ידע שהאזעקה נמצאת שם? רק אנשי המשמר הכי קרובים היו. אדוארד. עד עכשיו חשבתי שאדוארד עוזר להם להתגונן. עכשיו אנחנו יודעים שהוא עוזר להם גם לתקוף. עוד מעלתה אם אדוארד יעזור להם ביום הנבואה האמיתי, ויביא סכנה אמיתית למשטר שלך. אל תדאג. בקרוב מאוד אדוארד כבר לא יהיה איתם. הוגו הזה?
לא רק שהוא הכין רשימת שמות, עכשיו הוא גם הלך לטעות אותה בחדרים, כדי שלאף אחד לא יהיה תירוץ. תגיד, זה לא נראה לך סתם מיותר? אתה יודע כבר מי עשתה את זה, אז בשביל מה? לא רוצה להביך את דפני מול כולם, אה? היא הרסה לי את החלום, רונה. ואין בה אפילו טיפת הגינות כדי להודות שזאתי. אז תסלחי לי אם לא ממש בא לי להתחשב. אל תדאגי. אוטוטו הכל ייגמר. אשכח ממכבי, מדפני, מהמבחן. מה שישאר זה רק את ואני ושנה מטורפת בלונדון. טוב? דן? כואב לי קצת הראש, אני חייבת כדור. אתה יודע לה שנוריד את האוכל עם איזה פיקניק ביער? וואי, תראו איזה מושלם בחוץ. איפה, אני לא יכולה. יש לי עוד שעה בדיקה במכונת אמת. לי עוד חצי שעה. אתה? זה השכונת אמת לא תתפוצץ. למה זה טוב השטויות האלה? מה שדפני, לא יודע וזהו. מה, בשביל מה אנחנו צריכים לדקה פעם שלם? אני אומר שזה לא היא. איך לא היא? אני אומר לך, אני מכיר אותה, לא מתאים לה לעשות את זה. זה לא מתאים עד שזה מתאים, וככה זה עם שקרנים, אחי. ויאללה, שתצא גדולה ותעמוד מאחורי המעשים שלה. לאן? אני אגיד לה את זה. הוא קצת רגיש אחרי כל השקרים של נטלי. איזה רגיש, הוא מת לפיקניק. תאמין לי, לא מאמין שלפני כמה ימים עוד הייתי קשור כמו כלב במחסן של הרועסי. עכשיו אני מדבר על פיקניקים ביער. מטורף, אה? היה לי יותר מזל משכל, תאמין לי. כשראיתי את הזרדה הזאת והשומרים שלה, זהו, הייתי בטוח שזה הסוף. בטח האחים של נטלי עשו במכנסיים. איפה, אלה? אלה לא רואים בעיניים, אני התפלאתי שהם לא שחררו עליהם כדור. גם אם היו משחררים. מה? סמרס הזה בטח היה תופס אותו עם השיניים. אולי איזה חיה הוא. מה סמרס? הוא לא אמור להיות בגליסיה. אני לא יודע, אמור, לא אמור, אבל הוא שם. עם שם כזה מפחיד ופרצוף כזה מפחיד, זה לא משהו שאפשר להתבלבל איתו. נחקרת מספר 5. את המים הרדודים עברת בהצלחה. קוראים לך דניאלה רובין, ואת נמצאת כרגע במחנה גליס. השאלה היא, מה יקרה כשנגיע לשאלות הקשות? שוט. האם בגדת באמון של הקרובים עלייך למחנה בשבוע האחרון? לא. רגע האמת. האם הכשלת או לקחת חלק בהכשלה של דורי אהרוני במבחן הקיץ בפיזיקה? בואי מים. סליחה, כניסה לחדר הזה היא למורשים בלבד! לאן? חבר ביער. סליחה! הנחקרת לא עוזבת את החדר עד שאני מסיים איתה ברור! דניאלה רובין, האם הכשלת את דורי במבחן בפיזיקה? לא. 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 בואי. החשוד הבא! טוב, אין לך לאן לברוח, דפני. לילי, לא למדו אותך של השקר על הרגליים? זה איך שהוא מגיע לכל כך הרבה אנשים. בואי פשוט תודי ונגמור עם זה. עזוב אותי, ליאון. תעשה טובה. אני מצטער, אני לא עושה טובת השקרנים. את לא מבינה שזה הדבר היחידי שישחרר אותך מההרגשה הזאת? קחי אחריות על מה שעשית ותציעי לי קצת מהכבוד העצמי שעוד נשאר לך. זה לא יקרה, ליאון. למה את מתכוונת לחתוך לפני הבדיקה? אני מתכוונת להגיע לבדיקה ולצאת נקייה. טוב, גם אם תצליחי לעבוד על המכונה זה לא יעזור לך, כולם יודעים שאת זו שעושה לדורי את המבחן. וואלה. ואם מישהי אחרת תצא אשמה? שנינו יודעים שזה לא יקרה. אז אני מציע לך שתבוא איתי עכשיו ותודי בזה. סבבה? זאת רונה. אוקיי, עכשיו את מתחילה לעצבן אותי. לא מספיק שאת לא מודה, עכשיו את גם מלכלכת על אנשים שאת בקושי מכירה? הכל מצולם, ליאם. לך למחשב שלי לייב ותראה בעצמך. יש שם קובץ וידאו של כל מה שקרה במועדון בשבוע האחרון. נכון.
רונה מצולמת ביום של הבחינה. מטפסת על סולם ומכניסה קלטת עם הבחינה הלא נכונה למצלמה. את עובדת עליי. לך תבדוק. אין לי מה להסתיר. אני לא מאמין. זה הדבר הכי גרוע שיכול היה לקרות. מה, שהחלום של מכבי מתנפץ לדורי בפנים? לא. שרונה היא זו שנמצא אותו, ולא את. זה משנה מי זו הייתה, הכאב הוא אותו כאב. לא, זה לא. כשדורי היה חבר שלך וניסית להכשיל אותו, זה נורא גמור. הוא לא הבין איך זה שהבחורה שהוא הכי אוהב בעולם שקרה לו ככה, ולך עוד הייתה סיבה. עם רונה הוא בטוח שהכל תחום ונקי. אם עכשיו הוא יגלה שרונה עשתה לו את אותו דבר, את מבינה מה זה יעשה לו? תחשבי מה קורה לך אם קצת אחרי שדורי שיקרה לך כדי להתקבל למכבי, היית מתאהבת במישהו אחר, ואז בטוחה שזו סוף סוף קבוצת אהבה אמיתית, ואז הוא עושה לך את אותו דבר. זה לא הורס אותך לגמרי? תודה, סגנית ראשונה. אוקיי, הגענו לחלק הקריטי בחקירה שלך. האם הכשלת, או לקחת חלק בהכשלתו של דורי אהרוני במבחן הקיץ בפיזיקה? לא. יצאת דובר אמת בכל התשובות, חוץ מהחלק של האם השם שלך הוא ברק. כן, זה היה מאוד מוזר. מה הסיפור עם זה? סיפור ארוך. אוקיי. תעשה לי טובה, בחור שכשאתה יוצא, בחור מוזר. תודה על הקפה. הייתי זקוק לי. באתי לפה לפגוע באף אחד. גם לא ביונתן. למה את פה? אני רוצה שתחזור הביתה. אתה הבן שלי, אני דואגת לך. לא קונה את זה יותר, אמא. אל תגידי לי אדום. שיקרת לי. אתה בן כואב בגרדני. בצדק. כי עשיתי טעות. אתה פחדתי לאבד אותך. לא עצרתי לרגע לחשוב מה אתה רוצה. אולי אני לא האמא הכי טובה בעולם. אתה חייב להאמין לי שעשיתי הכל רק בגלל שאני אוהבת אותך. אתה לא חייב להאמין לי. אני לא יכולה להחזיר אותך להאמין. או לסלוח לי. אבל חשוב לי שתדע שתמיד היית ותמיד תהיה הבן אדם הכי יקר לי בכל העולם. שמור על עצמך, אדוארד. מי בפנים? יולי. תגידו, המכונה הזאת היא באמת יודעת לזהות שקרים? בואי נגיד שאם יש לך משהו להסתיר, תגידי לו יפה שלום. אלא אני מת שהיום הזה ייגמר כבר. אין גם אני.
הכל בסדר איתך? כן, למה? לא יודע, את נראית כאילו... לא את. לא, אני. מאוד מפתיע. איפה דפני? תחתור שלה. לא פה. מעניין למה. אל תדאג, היא לא תתחמק מזה. דפני לא פה, אני הולכת לחפש אותה. סבבה, אז תכניסי במקומה את גאיה. אוקיי. יכולה להיכנס. בסדר? כן, אני פשוט עם סחרחורות כל היום. את יודעת מה? לכי, תשטפי פנים, תשתי משהו, אורנה תחליף אותך. מה עכשיו? בקטנה, בואי ניכנס במקומה. מה זאת אומרת להיכנס? נכנסתי? נשאר לחכות לדפני. חיכיתי לרגע הזה כל היום, אין טיפוי שאני מפספסת. יאללה, בואי תגמרי עם זה. בואי. כל הדרך לפה קיוויתי שמרון טעה. שנגיע ושנראה את סמרס פה. היה כנראה החזירה אותו אחרי שהיא של חושדים. מה אבל? הסכין כנראה נשברה, שהגעה חתיכת החבלים. או שזאת הסכין של סמרס, והוא השתחרר לבד. אין סיכוי, ורק בדק אותו. נו, זה לא יכול להיות שהוא לא בדק טוב. יונתן. גאיה אמרה לי שהיא הביאה לסמרס את האוכל. שהיא חיזקה לו את המלכודת. זה מצב שהיא פשוט לא שמה לב שהמלכודת ריקה. למה שתבגוד בי ככה? אני הייתי הסיכוי היחיד שלה להציל את וולקה. לא היחיד. יש מישהי שיכולה לשחרר אותו בתנועת מניפה קטנה. זרדה. טוב, יאללה, בואי נגמור עם זה. לא אכפת לי אם היא תודה או לא. היום גאיה עפה מפה.